שלום יששכר רשת. שלום וברכה. אז אנחנו שוב נפגשים ושוב מדברים על האפשרות ללמד את ה-Unified Protocol, דבר שעשינו כבר מספר פעמים. רציתי לשאול אותך קודם, מה בעצם משך אותך ל-Unified Protocol? האמת היא שמה שמשך אותי זה קודם כל הפשטות של זה. כן, שקראתי, המאמרים הראשונים שדיברו על שבע מודולות, היו שבע יחידות טיפול, היו מאוד מאוד פשוטים. מצא חן בעיניי שהם ניסו לאחד את הידע שיש ב-CBT מהגל השני, ונוסף לזה הגל השלישי, מהגל השלישי את החלקים של את החלק של המיינדפולנס. ובעצם זה נורא נורא קסם לי, וכשהתחלתי לקרוא, זה היה ככה בכותרת, כשהתחלתי לקרוא, פתאום הבנתי בעצם משהו שאנחנו כולם עושים, אני חושב, רוב המטפלים הוותיקים, שמנסים לעשות איזו הבחנה, אבל בסוף המורים תמיד אמרו לנו, אחרי שעשית הבחנה, תזרוק אותה ותתחיל להתייחס למטופל ולדברים המרכזיים שמעסיקים אותו. וזה מאוד מאוד דיבר אליי. ועוד דיבר אליי הנושא הזה של העיסוק המרכזי ברגשות ובביסות הרגשות, שזה היה הדבר שהיה מאוד מאוד חסר ב-CBT. מה לקח אותי, מה הביא אותי לזה? בקליניקה שלי אני מחזיק, אני עובד עם מספר מטפלים שהם נפלאים, הם גדלו על האוריינטציה הדינמית, אבל לפעמים אני מרגיש שצריך לתת להם גם כלים שהם יותר פרקטיים, יותר מהכיוון ה-CBT. עכשיו, ללכת ללמוד היום CBT עבור מטפל דינמי כזה, זה חתיכת הרפתקה. וחשבתי, מה יהיה הדרך, נקרא לזה בכנות, הפשוטה ביותר ללמוד כמה עקרונות של CBT, ואני חושב שברלו בעצם, אחרי שנים שהוא גם כן באמת עבד בגישה של הפרעה, לכל הפרעה שיטת טיפול אחרת, וככה פתחו 400 שיטות טיפול, אז ברלו בעצם זיקק הרבה מהעקרונות שעובדות להרבה מאוד מהפרעות, ואני מסכים איתך מאוד, לא רק שהרבה פעמים מטופל מגיע ואנחנו צריכים כאילו להחליט האם לתת לו פרוטוקול של OCD, האם לתת לו פרוטוקול של פוסט-טראומה וכו' הלאה וכו' הלאה. אז לא רק שזה, לפעמים זה לא כל כך פשוט לתת, זה הבחנה, יש כמה הבחנות ביחד. והדבר הנוסף, שהרבה מטופלים הם לא נופלים על שום הבחנה. יש להם קשיים, יש להם בעיות, אבל הם לא דווקא נופלים על שום הבחנה. אף מהבחנות, והבמובן הזה, ה-Unified Protocol, שהוא טרנס-דיאגנוסטי, מאוד משך אותי. כן, כן, זה מאוד דומה, מה שאנחנו, כן, אתה לקחת את זה גם לכיוון של לתת הדרכה למטפלים אחרים, או לנסות לחבר בין הגישות הדינמיות לגישות של ה-CBT. אני פשוט לקחתי את זה בשלב הראשון באמת לעצמי, כן, קודם כל, כמשהו שיעזור. אחר כך, באמת, אני מתחיל להשתמש בזה יותר ויותר בנושא של הדרכות שאני מדריך. מטפלי CBT מתחילים, וגם מטפלים דינמיים, מטפלים באומנות בעיקר, כן, שבאים להתייעץ על כל מיני מקרים, אז אני מציע את הרעיון הזה בתור איזה משהו מגשר, שבאמת הם קונות את זה, מטפלות, בעיקר מטפלות באומנות, מאוד מאוד מדבר אליהם. מהניסיון שלי. ואם אני ככה אומר בכל רם כמה מהעקרונות של ברלו, אז נדמה לי הדבר הראשון שהזכרת את העניין של רגשות, נדמה לי שהוא אומר קודם כל שרגשות הם דבר טבעי ולא צריך לפחד מהם. הבעיה היא שאנחנו מתחילים להימנע מרגשות. כשאנחנו כן. יש לנו איזושהי התחלה של מתח, או אנחנו מתחילים לפחד מזה, אנחנו מתחילים לפתח הרדה, או אותו דבר עם לקום בבוקר ולהרגיש אם מצב רוח לא טוב זה דבר אחד, אבל לחשוב אוי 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 אני נכנס לדיכאון זה דבר אחר. קצת פשטני איך שהצגתי את זה, אבל בגדול הוא מדבר בעצם על רגשות, זה מערכת חיובית, העניין הוא שאנחנו למדנו להימנע מהם או לפחד מהם. כן, כן, נכון, זה בסופו של דבר זה התחבר ל...
הוא לא כל כך דיבר, נדמה לי שהוא קצת הזכיר את העניין הזה, אבל כשמדברים היום על חקר תפקודי המוח, ומה אפשר ללמוד מזה, אז המערכת הרגשית היא אמנם לא תוכנית פעולה, לא לפעול מתוך הרגשות, אבל מצד שני גם לא להימנע. מה שהוא קורא, מלוא החוויה האנושית, שזה כולל בזמן הפעולה או תוך כדי התכנון, גם רגשות, גם מחשבות, גם אמונות, גם הרגלים. כן, זה באמת, אני חושב שקלה בול, אני חושב, למערכת האנושית שמתמודדת עם כל מיני קשיים במציאות. מה שעוד מצא חן בעיניי מאוד, זה הקטע של, הוא מאוד מאוד מכוון להסתגלות. כן. אני לא יודע אם הוא טבע את המושג, במקום מחשבות, הוא מתייחס להערכות מציאות. אני לא יודע אם הוא טבע את המושג הזה, אבל יותר ויותר רואים את זה היום במאמרים, שמדברים על הערכות מציאות מסתגלות, הערכות מציאות לא מסתגלות, הערכות לגבי העתיד, כן, קטסטרופלי או מסתבר, כן, מה הסיכויים, כן, כל הדברים האלה. כן. זה גם נורא נורא מצחן בעיניי. כן. וגם כן היכולת לעסוק לא רק באמת או בהפרעות חרדה או בהפרעות מצב רוח, אלא אתמול דיברתי עם זאת שכתבה איתו את הספר, קריסטין אלרד, שעובדת עם מניה דפרסיה. עכשיו, מניה דפרסיה אנחנו יודעים שזה הפרעה שמקורה קודם כל ביולוגי, ובכל זאת היא יודעת להשתמש ביוניפייד פרוטוקול גם להפרעה הזאת. לא רק, היא עושה עוד דברים, אבל... כן. וחשבתי שאולי שווה גם לדבר על זה שאתה לוקח את זה לעוד כיוונים, זה הבסיס שאתה, או אתה מוסיף את זה על העבודה הקלינית שלך. כן. כן, בסך הכל מה ש... אני בתור מטפל, שלמדתי פסיכולוגיה קלינית באוניברסיטת תל אביב, אז הייתה לי באמת את ההזדמנות ואת המתנה לעבוד בתחנה לטיפול משפחתי של דוקטור קפמן, זיכרונו לברכה, של טלם, רשת התחנות של טלם, וממש קיבלנו הכשרות מדהימות גם בטיפול משפחתי, גם בטיפול אסטרטגי, גם בהיפנוזה, גם בפסיכולוגיה רפואית. השילוב הזה בין כל המקצועות השונים, פשוט הביא אותי במשך השנים לנסות להתמודד עם שאלות לא רק בחלק בצורה הדינמית, אלא בדרכים שונות מאוד. ובסופו של דבר, מה שאני קראתי לעצמי, שיש לי כל מיני כישורים טיפוליים, בסופו של דבר הבנתי את ברלו, כן, אפילו דיברתי איתו על העניין הזה, והוא קצת התפלא כי הוא לא חשב על זה בעצמו, שהוא מלמד כל מטופל כישורי חיים. ובעצם שיטת הטיפול שלו היא מאוד מעניינת, כי ב-15 פגישות הראשונות, לפי דעתי, הוא עוד לא נוגע בכלל בבעיה של הוויסות הרגשי, הוא רק נותן את הכלים, בסופו של דבר, לעשות את החשיפה, להימנע מהימנעות רגשית, מה שנקרא וכל זה. ואז הוא מכין כישורי חיים כדי להתמודד עם הקושי של המטופל. ואני לקחתי את זה פשוט להדרכת הורים. כן, לטיפול בילדים, שבעצם אמרתי שבסופו של דבר, מה זה חינוך, מה זה רצון של ההורה שהילד שלו יצליח בחיים, וצריך להקנות לו כך וכך כישורי חיים. כן? אז במקרה של ברלו, זה כישורים למחשבות וכישורים לרגשות. כן? שהם כישורים נורא נורא משמעותיים שעוזרים לבן אדם להסתכל. שם אני לקחתי את זה. כן. אנחנו בקליניקה גם פיתחנו אפשרות של חלק מהמודולות להראות באמצעות הסנסורים של הביופידבק, איך זה משתלב, כתבנו גם מאמר, שאיך הביופידבק עוזר ל-Unified Protocol, אבל אני לא בטוח שבקורס אנחנו נעסוק בזה. אז אנחנו מדברים על קורס שיהיה קרוב ודאי מתחילת ינואר, ואיסחר ואני ועוד כמה אנשים מהקליניקה שלי ייתנו את החלק התיאורטי, ואנחנו נעשה גם קצת התנסויות, וגם נקבל הדרכה ממי שכתבה את הספר יחד עם ברלו, אותה קריסטין אלרד. אז אני כאן כרגע עוצר רגע, את ההקלטה.